דניאל מעוז, מי שחשוד ברצח הוריו בירושלים, בגלל בצע כסף, הוא רצה את הירושה שלהם. הוא כרגע עצור, נכון? הוגש כתב אישום. הוא עצור, הוגש כתב האישום, פורסם, בוודאי. אחת הדרכים להגיע אליו, אולי הדרך המרכזית, הייתה בעזרתכם, חברת טיק-טק, שאתה המנכ"ל שלה, יואב זילברשטיין. טיק-טק שחזור מידע, כי טיק-טק נשמע כמו איזה משהו קל דעת שכזה, טיק-טק. טיק-טק שחזור מידע. לא, חברה מידע. מאוד רצינית, שמשחזרת הארד דיסקים בין השאר, נכון? שמה, את כל מה שהוא ניסה למחוק אתם מצאתם? בוקר טוב, צריך בפתח הדברים להזכיר שעדיין הוא חשוד, בגדר חשוד ומשפטו. וגם לכם אסור להגיד בדיוק מה מצאתם, לכן בואו נדבר על מישהו אחר. בואו נדבר על מישהו אחר שאולי הוא ניסה לרצוח את הוריו. ואתם מצליחים לשחזר בעצם מה? איזה מין סוג של חומרים? למעשה אנחנו מאתרים בדיש של החשוד קבצים מחוקים שבעקבותם אנחנו לומדים על תכנון של הרצח וגם על מניעים שקשורים לרצח. לא נוכל להרחיב הרבה מעבר לכתב האישום שהתפרסם בשבוע שעבר. מבחינתנו נמצאו הרבה מאוד ראיות רלוונטיות שאני מניח שעוד יופיעו בהמשך תוך כדי התנהלות המשפט. אז אני אגיד לך מה כן נוכל להרחיב. על האופן שבו זה מתבצע. לא, אני מניחה שרובכם מכירים את זה בבית, כותבים עבודה המון זמן, והמסמך נמחק, נעלם, כאילו בלעה אותו האדמה. טיק-טק ומחזירים אותו. טיק-טק ואתם... טיק-טק פרסמות, ואנחנו חוזרים לשיחה המרתקת הזו. כבר חוזרים. תודה רבה חברים. העניין הזה. אנחנו באמצע שיחה על טיק-טק שחזור, איך זה נקרא? טיק-טק מערכות מידע. מערכות מידע. נכון. עם יואב זילברשטיין, מנכ"ל החברה. דיברנו על דניאל מעוז, החשוד ברצח הוריו, אבל אופן השחזור, לא נרחיב בזה. אני כן רוצה לדבר איתך על הפרקטיקה היומיומית של כולנו. כל מסמך אפשר לשחזר? כל חומר שנמצא על ההארד דיסק אפשר להחזיר אותו לחיינו? כמעט, קודם כל בוקר טוב, ושוב, כמעט כל מסמך שמוחקים ניתן לשחזר. אז בוא תסביר, כי יש את העניין של הדליט הרגיל. ואז יש את הסל השפעה, אז זה נכון? איך זה נקרא? סל מחזור. סל מחזור, מחזור, מה זה מחזור? סל מחזור, ואז אתה גם יש למחוק את כל הסל מחזור. אז אחרי כל זה, עדיין המסמכים נמצאים אצלנו על ההארד דיסק? נכון, למעשה... אין לנו שום אפשרות למחוק דברים לגמרי? כבני תמותה? קיימות כמובן אפשרויות לבצע השמדת מידע, אם כי לא ניתן כאן יותר מדי עצות בנושא הזה מן הסתם. צריך לזכור שלמעשה כאשר מוחקים קבצים, הם עדיין נשארים בדיסק, וניתן באמצעים של כלי תוכנה או כלי חומרה ייחודיים לבצע שחזור כמעט בכל המקרים. אז זה מה שעשיתם בעצם בפרשת דניאל מעוז, אני מנחש לה, לא הכל מותח על גלות. האיש ניסה להשמיד את כל הבירורים שלו לגבי צווי ירושות שהוא ניסה לראות, כמה כסף יצא לו מהירושה של ההורים שלו וכאלה. כל זה הוא מחק ואתם שחזרתם. לא, אתם אומרים, מקורביכם אומרים, אוקיי? מקורות חוץ. מקורות חוץ, זה נכון מה שאני אומר, נכון? לפי כתב האישום, מה שאנחנו יכולים להצמד לנושא, החשוד ביצע מחיקה של הנתונים הרלוונטיים לשחזור, שמהם יכולנו לשחזר את הפריטים הרלוונטיים ובעצם להביא לראיות שיהיו חשובות בנושא. אני שוב רוצה לחזור על החיים עצמם. מה אכפת לך? יש במקרה שריפה, גם ראינו את זה בשריפה בכרמל, רצים אנשים עם ההארד דיסק של המחשב החוצה, כי הם מבינים שהדבר הזה, חייבים להציל אותו, כי אין דרך אחרת. אתה מספר שגם אם ההארד דיסק נשרף, אפשר לשחזר אותו. לפעמים. נכון. צריך לזכור שאין 100% הצלחה, כמו בכל דבר בחיים, אבל כמעט תמיד ניתן לשחזר מידע, גם מדיסקים שעברו שריפה, או דיסקים שלמשל נורו, או התפוצצו. אנחנו טיפלנו לפני שנתיים, אם אני זוכר, בדיסק שנורא שעבר בבית חב"ד, שהקליע ממש עבר בתוך הפלטות שלו, ועדיין ניתן היה לשחזר את המידע. בבית חב"ד הסיפור של מ"ב. נכון. אז שם ממש ירו בהארד דיסק ואתם הצלחתם את התמונות להוציא משם. נכון, גם במקרים קיצוניים כאלה ניתן לבצע שחזור, כמעט תמיד ניתן יהיה לשחזר, אבל זה לא 100%. אם אני בכל זאת רוצה למחוק משהו מהזה שאף אחד לא זה, אתה לא יכול למחוק. אין שום שיטה, אני שואל אותך. יש שיטות, כמובן שלא... מה אתה רוצה למחוק? נגיד, לא, אני אומר, פתאום מישהו רוצה למחוק משהו. שום דרך. יש דרכים שניתן לבצע דברים כאלה, אם כי אנחנו כמובן... לא ניתן פה עצות יותר מדי בנושא, מן הסתם. דרכים קיצוניות ביותר, נכון? לא דברים כל כך מסובכים, אבל עדיין עוד פעם, נעדיף שלא להתמקד בשיחה בנושא. רויטל, כמה בית משפט משתמש בשירותים של חברות מסוג טיק-טק? קודם כל צריך לומר שיש לנו חוק מחשב, יש לנו יחידת מחשב, יש לנו הגדרה של חוקר מחשב מיומן. היום כל תפיסה של מחשב חייבת לעשות על פי פקודת המחשב, וחייבת לעשות באופן של כניסה על ידי אדם שהוא נחשב כחוקר מיומן בנושא הזה. החקירות סביב, או בוא נקרא ככה,
לאסוף ראיות באמצעות מחשבים ובאמצעות חומרים כאלה, הולכת וצוברת תאוצה. אנחנו רואים הרבה מאוד ראיות פורנזיות שמצטרפים לכלל הראיות שקיימות היום. אם בעבר היה לנו רק את העדות של הנאשם או של החשוד, ואיזה עד ראייה שעבר, אז לאט לאט יש לנו כבר חקירת תקשורת עם איכוני טלפון, ויש לנו לאט לאט גם את כל נושא ה-DNA, שזה כבר לא לאט לאט, זה כבר תופס תאוצה גדולה מאוד. גם המחשב היום הוא כלי עבודה חשוב מאוד לחוקרי משטרה. כמו שאנחנו שומעים, כמעט כל אדם גולש באתרים, פונה, נכנס. ויש יחידת מחשב גדולה, אבל משתמשים בשירותי חוץ. ובעבירות מין בפרט, ששם יושבים ורואים, אנחנו גם קראנו היום בעיתון לגבי רופא ילדים שחשוד באיסוף סרטים פורנוגרפיים, פדופיליה. בנושא הזה, יחידת המחשב עובדת באופן מאוד מאוד אינטנסיבי, אוספת חומרים, ואגב גם משחזרת. אני חייבת לומר שאני לא רואה את יחידת המחשב הזו, שהיא יחידת מחשב יחסית קטנה. אני לא רואה אותה נכנסת לכל התיקים, אבל לי אין ספק שזה הולך להיות הדבר הבא, מכיוון שמי מאיתנו לא משתמש במחשב, ומי מאיתנו לא את הגיגיו. אז רגע, תשאירי לי זמן, כי בכל זאת בעלי ברר פה איך מוחקים את הדברים. כמה עולה שירות כזה? שירות ממוצע לשחזור מידע עולה בין 1,000 ל-2,000 שקלים. זה מתאים בעיקר ללקוחות עסקיים, שאין להם בעיה להוציא סכומים כאלה, אבל גם לקוחות פרטיים רבים משתמשים בשירותים כאלה, בעיקר תמונות משפחתיות או חומרים פיננסיים של המשפחה. חלק מהעיסוק שלנו הוא עיסוק של שחזור חקירתי, שבהם חברות בתהליכים משפטיים טובות א' וב', ואז נדרשות העברות משפטיות לגבי ראיות מחשב שבעצם אנחנו נדרשים אימיילים שנשלחו, כל מיני דברים. מי שלח למי, זה הרבה פעמים מינויים שמקבלים בבתי משפט, שבעצם צריכים לתפוס נכסים אחד לשני. תגיד, המצאת את זה כי יום אחד הכלב אכל לך את השיעורי בית, אמרת אני חייב להמציא משהו שישמור על המידע? האמת היא, המקרה הראשון היה לאיזה סטודנט שאיבד את המידע, ופשוט נלחמתי כל הלילה כדי להציל את המידע. הנה, בבקשה. וכמעט מזה נולד המקצוע, אבל זה בסוף עוזרים לחברים, וככה מתחילים הלאה. ומה לסיום המקרה הכי מרגש שהיה לך? סיפור הכי גדול? אני חושב שגם הסיפור האחרון הוא סיפור מאוד מעניין, גם מבחינה מקצועית, אבל סיפור הכי מרגש, כן, של דניאל מעוז. אבל סיפור מרגש מאוד היה שחזור של כרטיס הזיכרון של ניר לקריף, זיכרונו לברכה. סיפור שהיה לפני כמעט שנה, שבו הצלחנו לשחזר את הכרטיס זיכרון שנשבר לגמרי מתוך הטיסה האחרונה של מסוק חיל האוויר. טייס שנהרג במסוק. נכון, ולמעשה יכולנו להציל בכך מאות תמונות עד הרגע האחרון למשפחתו, דבר שהיה מאוד מאוד מרגש. אבל יש במקצוע הזה אלפים של סיפורים מאוד מאוד מרגשים סיטואציות מאוד מוזרות שבהן משחזרים מידע. איזה יופי שאתם קיימים. תקצת שחזור מידע, אני אגיד למי שלא שמע עד עכשיו. תודה רבה, יואב זילברשטיין, תודה, עורכת הדין רויטל סוויד.